מה קורה חברים? ערוץ גוכשטיין פליי ממשיכים עם הסימולטור של המכוניות קדימה, קונטיניות, צריך, מה צריך לעשות? כמה יש לי שם? 60 ומשהו אלף. צריך להגיע למאה אלף היום. צריך להגיע איכשהו למאה אלף היום, זה בטוח. זה בטוח במרה של מיליון אחוז. נו, איפה? אני פה והוא עוד לא פה. אני פה. אני פה, מהקונטיינר יצאתי, יש לי 61 אלף. אוקיי, קדימה. בוא נלך ישר לקנות דברים. בוא נלך ישר למחור דברים. לקנות, למחור, לעשות, להתעסק עם כל הדברים האלה. פה אני יכול לקנות את הבית הזה, אבל אין לי מספיק כסף לקנות, אז אני לא יכול לקנות. 60 אלף צריך לקנות איזה שתי מכוניות במינימום, ולמחור אותם פי שתיים. כמה עולה? 10 אלף. 10 אלף, אוקיי, 10 אלף, תעשה 8 אלף. לא? 9, 3 פעמים אפשר, 8,500 מקסימום, אחר כך נעשה 9. לקחתי? לקחתי, הלאה, חסכתי קצת. חסכתי קצת, רגע, אני יכול לעשות, אתה יודע מה אני יכול לעשות? רגע, חכה שנייה. לצאת. ככה, ואני יכול לשלוח אותו ישר לכאן, לתיקון. אתה מבין, לתיקון, הוא הולך לתיקון ואני יכול לקנות עוד רכב על הדרך. צריך לזכור בכך, פה מה? רק לצבוע את האוטו. 52 אלף, בדיוק 52 אלף, אתה רציני? בוא נעשה זה, 48 אלף אולי? במקום 52 אני אחסור עוד קצת לטיפולים וכל הדברים האלה, מצוין, נשאר לי עוד 4 אלף. 4 אלף זה קצת טיפולים וקצת דברים כאלה. להתניע, סי, יאללה. צריך להגיע לבית, שתי מכוניות. איפה אני? וואו, מה משוגעים? צריך לעשות את הסיבוב האוטו הזה, הוא סבבה לגמרי. כל הקטע רק לצבוע אותו או דברים כאלה נראה לי וזהו. מפה אני יכול לנסוע אותי. בטח שומעים חזק, נכון? יש לנו ככה. צריך לשמוע איך שומעים, כי פה חלש, שם חזק. מה עשיתי? עשיתי למניו, איזה דבה. נכנסתי מחדש, יאללה, קדימה, עדיין 61,000, יאללה, כאילו לא עשיתי שום דבר. 26,000, 24,000, תביא או לא? זאת השאלה. יאללה, 24,000 לקחתי. זה ישר לכאן. מה לא? צא מפה. איפה? ישר לתיקון, אפשר לשלוח את זה? כן, אפשר לשלוח את זה ישר לתיקון, זה מצוין, שלחתי פעם אחת. עכשיו אני יכול לקנות עוד רכב, אתה מבין? וככה לחסוך עם כל הסיבובים האלה, זה נראה לי משהו יקר. קצת דמג', קצת 10,000, יאללה, 10,000, 6,000, אתה תביא? 6,000 יותר מדי קצת, 8,000, לחסוך קצת, למה לא? גם לא. 9,000 כן. יאללה. 1,000 שקל חסכתי, גם טוב. 1,000 שקל חסכתי, 1,000 דולר גם חסך, זה טוב. מה, זה אני יכול לשלוח לפה? גם אני יכול לשלוח לפה. הלאה, מצוין. יופי, בוא'נה, זו שיטה קטלנית ככה לשלוח את המכוניות ישר לתיקונים. אתה, וחוץ מזה, אופה, תראה, בכלל, רק לנקות אותו. רק לנקות אותו. בוא'נה, 1,500. לא? כמה עולה? 2,000, בואו ככה, 1,900. בונו, הוא לא רוצה, איך מפה אז, מה זה שטויות האלה? אני מוריד, מנסה להוריד את המחיר, מנסה להוריד פה, הוא לא רוצה למכור, מה זה, זה סכום יותר מדי גבוה. יהיה לי שלוש מכוניות, אני יכול להעיף אותן בסכום יפה, קדימה. 28 אלף נשאר, כמה? 12 אלף, קחי 9 אלף. 9 אלף? לא, אה? 9 אלף לא, כמה? 10 אלף.
אני לא, אני רוצה קודם כל להוריד. לא, שמתי אלף, איזה חמור. שכחתי אלף, שכחתי אפס, שכחתי אפס, שכחתי אפס, באמא שלך. כמה איתך? קצת תיקון? 68 אלף, איזה הגזמה. מה קרה? למה זה פורשה? 68 אלף, ממשוגעים? כמה אחרת הזה? תרנת? כמה תרנת? זה צריך דמג' רצח, זה כגם 13 אלף. לא, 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 לא. 10 אלף, יש לי מלא לתיקונים, מלא לתיקונים. מלא לתיקונים, לא, לא. אלף, אס, אלף, עשר, עשר, חמש, עשר, 500, במקסימום, סירי, שקט. 10,500 במקסימום, מקסימום. כמה הוא רוצה? 13, 10,500, יש לי מלא לתיקונים שם. מלא לתיקונים, לא, לא, לך מפה. אוטו ארוס, מה הוא? מסתלבט. אוטו ארוס, אני צריך להשקיע מלא כספים בשביל תיקונים ומנסים למחור ב-13, זה מוגזם רצח. איתו דיברתי? 2,000. 2,600. וואלה, אני אקח אותו, אתה יודע? אני אשים לו קצת זה, יאללה, בוא ניקח אותו. בוא ניקח אותו. יאללה, זה אני לוקח, זה אני נוסע. להדליק, זה. יאללה. מה זה, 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 איפה אני? למה אתה נכנס באוטו שלי? כלב אחד. לחצתי על הכפתור לא נכון. צריך קצת לתקן אותו עכשיו, לשים לו קצת, לא יודע, מגנזיום, שם מגנזיום, כל הדברים האלה המתוחכמים, ולמכור את האוטו בפי 2, פי 3 יותר. יש לי 3 מכוניות ויש לי עוד 25,000. 3 מכוניות יש לי במכירה ויש לי עוד 25,000, יש לי ים כסף. היום צריך להגיע ל-100,000 בשקט. היום צריך להגיע ל-100,000 בשקט. מ-100,000 אתה כבר יכול לקנות מכוניות יותר משוכללות ויותר טובות. יאללה, בוא, את זה אני מכניס אותו ישר. אני לא נוסע על הכביש, יש פה... אני לא נוסע על הכביש, יש פה מלא משוגעים. יש פה מלא משוגעים בכבישים. זה דבר ראשון. נכניס אותו, לא... מי זה פה עכשיו עומד? צא מפה, צא מפה. הלאה, זה לכאן דבר ראשון, לצאת קדימה, רגע, לסגור את זה, קדימה, לצאת קדימה, ככה, צ'יק צ'ק, אתה, קדימה, מה, מה, דריפט, לא, מרוצים, יש לו את כל הדברים האלה, את זה אני אוסיף לו עוד, מה יש לו בזה, רגע, לא, לוחיות, כל מיני גלגלים, דווקא יש לו גלגלים סבבה, יש לו דווקא גלגלים סבבה, הלאה, זה לצאת, רוורס, סי, ורס עכשיו לצביעה, מצבע אותו צבע יפה כזה, וכבר יהיה אפשר למכור אותו, לשים אותו למחירה. לתקן לא נראה לי שאפשר לתקן אותו. מה עם הצבעים? מה עם הצבעים? זה צבע כזה אולי? רגע, רגע, לא מה זה? משהו מטל, מטל, איפה? זה, זה, או הנה כזה. זה מה זה? אחלה, זה פצצה, אבל בוא נהיה יקר, 300 זה. הוא בצבע כזה, ככה, משהו כזה, ככה. לא, הנה, זה קטלני, צבע יפה. הנה, זה, או, זה מגניב. 300, יאללה, סע. 300 יש. האוטו נראה טוב. האוטו נראה פשוט פצצה, תראה זה יפה. נו, כנס כבר בתוך האוטו. וואו. לפעמים שעד שאתה נכנס, איפה הנקודה של האינטר, אני לא מבין. לפעמים שעד שאתה נכנס, לפעמים הוא זה. נו, מה עשה? הלאה, עכשיו למחירה ישר. אני שם אותו פה ישר למחירה. רגע, רגע, פה צריך להסתכל למה פה נוסעים כמו משוגעים, לא עוצרים לו כלום. הלאה, זה ישר לכאן. זה ישר לכאן. לצל, לצל, לשים אותו לצל. לא, רגע, סגור את זה, סגור ככה, זה מפה. את זה נתחיל לאסוף עכשיו ככה. לפתוח את המשרד זה קודם כל, לפתוח את המשרד. זה לפה.
זה לפה, זה לפה, זה לפה. למחשב קדימה? למחשב קדימה למחירות. צריך עכשיו לראות כמה עולה, צריך לנקות אותו וזה, כמה קניתי אותו? נגיד 4,000, נגיד 4,000, נגיד השקעתי עם כל השקעה וכל הדברים האלה, פול, לא חשוב לנקות אותו, זה בסדר? נגיד השקעתי פה וכל הדברים האלה, זה עלה לי 4,000, זאת אומרת שאני מוכר אותו ב-8,000, אפילו 8,500, 8,500, ככה שיהיה לי משחק אפילו, תמיד שאני יכול לשחק איתם. ככה אני מרוויח על האוטו, גם מחזיר את מה שקניתי וגם אני מרוויח על הרכב, אתה מבין? זה שתי דברים, זה דבר ראשון ככה, דבר שני זה לנקות. צריך נראה לשדרג את הקטע של הניקיון, שינקה יותר זריז. כי תראה, הוא לוקח לו שנה לנקות, יש לי שם עוד שתי מכוניות אך שאני צריך לשים אותן. אני נקה את הרכב קודם כל, שיהיה סבבה. וכבר עד שאני אשים את כל הזה, עד שאני אבוא לפה, עד שאני אבוא לשם, יכול להיות שכבר יבואו קליינטים ויתחילו לקנות או לשאול כל מיני שאלות על הרכב. זה כל הסיפור. אם אני מוכר אותו ב-8, זה מטורף. זה שווה רצח. אם אני מצליח למכור ב-8, זה מצוין. כי אני קניתי פלוס מינוס, יוצא לי 3,900, 3,700, 3,800, משהו כזה, ושמתי 8,500. הלאה. הנה, קליינט ראשון. כמה? בוא נראה. סתם בוא נראה בשביל הקטע. נו, נו, איפה את הולכת? אני עושה סיבוב, רואה את האוטו, כן, אוטו קטלני, כמה את מציעה? כמה את מציעה? 3,900, תגידי, מה, השתגעת? השתגעת? איך 3,900? איך הגעת לדבר הזה? 7. מינימום 7. כל הקטע צריך להיות פה זהיר, למה אתה יכול פתאום להוריד 0 ואז אתה מחר ב-700 במקום ב-7 אלה ב-700 ואז אתה תקבל פיצוץ, אתה מבין? צריך לשים לב לדברים האלו. כמה עולה תיקון? או או נשלח אותם לתיקון. בינתיים מפה אני מסתכל, אין שום קליינטים, אין שום דבר. פה אתה יכול לאסוף כל מיני דברים ולמחור לבחור הזה, פעם אחת עשיתי את זה. לקבל 40, 30 דולר, משהו כזה, אבל אין פה כלום בעיקרון. זה? אי אפשר. אין פה כלום. לפעמים יש פה איזה דברים כאלה שאתה יכול לאסוף ולמחור לו אחר כך בגורשים. הנה, תראה כמה קליינטים יש לי. בינתיים שהוא מנקה שם, בוא נלך, נראה כמה, כמה מציעים, כמה חבר'ה שם מציעים. רגע, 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 איך אני עובר. למה אין פה ממך חצייה? כמה, למה את לא נכנסת בפנים? כמה את רוצה? 8,500. מקסימום 7,000, 3,700, אוקיי, זאת כבר ישר הולכת מפה. להתווכח איתם בכלל, אין לי זמן לוויכוחים האלה. אוטו חדש קומפלט, אל תשחק לי אותה. 3,700, נו, מה הם רציניים? מה הם רציניים? למה הם לא מוסיפים סכומים כאלה נורמליים? מה זה שטויות אלה? קניתי אותה ב-4, הם רוצים 3,700, 3,800. יכול להיות שיש כאלה רכבים שדי כבר תן לי להיכנס לרכב, איפה אני כניסה? יכול להיות שיש רכבים שלא שווה לנקות אותם ולא שווה, כאילו לא שווה לצבוע אותם ולא שווה להשקיע להם כי הם חרטה ברטה? זה דבר, לא זה, זה תדליק, תדליק את זה, זה תצא, בוא לפה, כמה פה. יש לו את הדריפט? לא, הוא בא, הוא זה, יש לו את זה. זה תביא, זה תביא, זה תביא. מה יש לך פה עוד? להוריד אותו קצת, בוא נוריד אותו קצת. נוריד את האוטו, שיהיה קצת ספורטיבי. הלאה. וחישוקים אולי כאלה. למה? זה סבבה. אם היה אפשר להחליף צבע במקום לבן, משהו אחר, זה היה מגניב. זה ככה. הם כבר הלכו, לילה. טוב, צריך ללכת הביתה גם. צריך ללכת הביתה גם. חיפושית, אבל נראה קטלני רצח. לחבות, לעבור. טוב, זה פה. פה הוא בטח סיים. אני ישר אכניס את הרכב לשם ואני נוסע ואני אף הביתה לישון. תדליק את הרכב. מחר נקום. מחר נקום. מחר
מחר נקום ישר, נשדריק את האוטו הזה, נשדריק את האוטו הזה. זה דריפט רצח הדבר הזה. נכניס אותו לכאן, נשים לו איזה משהו יפה. זהו, סגור את הרכב, צא מהרכב, הלאה, זה מחר לצבוע ולשדריג לו את הדברים האלה והכל טוב. יש פה מישהו? אין פה אף אחד, אוקיי. זה תסגור ויאללה, אני הולך לישון. 20,000 נשאר לי. שלוש מכוניות. 20,000, שלוש מכוניות. ההוא 8 מרוויח 4. ואלה נצטרך גם למכור אותם בסכומים. 92,000 שקל, אני בהפסד. 92,000 דולר, לא שקל, דולר. אבל זה תחשוב שלא בזבזתי אפילו כלום. תבין, לא, כאן לא מכרתי שום דבר. בינתיים לא מכרתי שום דבר, זה תסגור. עכשיו להשאיר את הקונטיינר פתוח? להשאיר את הקונטיינר, קונטיינר עכשיו פתוח, זה מטורף. בעיקרון יכול למתנות עוד רכב עכשיו. לפתוח קודם כל את המשרד, קודם כל לנקות כל הזבל שישאירו פה, זה לפה, זה לפה, זה לפתוח, זה לפה. זה לנקות קצת את הרכב, כי בלילה הוא מתלכלך. שיבוא עכשיו כל הקליינטים, כל האנשים, ירצו לקנות, ירצו לראות אותו. תראה איזה אוטו קטלני, מה? צבע יפה. ספוילרים. כל מיני מערכות יש בו רכב. או רכב אף, חדש, קומפלט, נקי. אולי צריך קצת לשים דלק. אבל דלק זה כבר, זה כבר הבן אדם ישים, זה לא אני, מה אני פה ישים. דלק גם עכשיו למכוניות, אין לי זמן להתעסק בדברים האלה. מה, יש פה ספיק גם, יאללה. שים את זה, דבר ראשון פה. הלאה. יש, זה, תשים. זה לא חשוב. לשים לו ככה איזה דברים כאלה. זה הפנסים. פנסים כזה, אולי ככה, משהו קצת אדמדם כזה, ככה, צבע כזה. צהוב כזה, הנה, ככה, צבע כזה, קצת שיהיה יפה. אחלה, ככה, 80 זה לא כל כך יקר. פה מה יש? חישוקים, אולי כזה, 5,000, בונה, זה יקר. זה דווקא מגניב, זה דווקא מתאים. תביא כזה. מה לא קנית? איפה מה שראיתי? זה? זה גם יפה. חבל שאי אפשר להחליף את הצבע של הדברים האלה, הייתי שם צבע אחר, זה היה מגניב רצח. תדליק ככה. זה הולך לפה. זה הבא בתור, זה הבא בתור. זה הבא בתור, סגור את זה, צא מפה, אתה הבא בתור, הלאה, פה, לצבוע, קדימה, בוא נצבע. זה... זה נעשה אותו עוד פעם, מטל. כזה... זה צבע חואב. אולי כזה צבע, ככה, משהו כזה. ככה... ולתות לו צבע אחר, זה מה זה. מה ההבדלים בין זה לזה? לא ברור. חום. חום אני רוצה אותו, כך. לא צבעתי את האור. עשיתי לו רק פוליש. טוב, זהו. הנה, זה סבבה, תשמע. אוטו נראה טוב. אוטו נראה טוב. לא מכוער, לא כלום. חדש, משודרה, נקי, צבוע. רק לנקות אותו, תראה איזה קטלני הוא נראה. אחלה חיפושית. הנה, תראה כמה התאספו שם. הוא נוסע, כן, לוקח לו הרבה זמן לנסוע. כאילו, הוא בקושי זז, אבל מה לעשות? גם מוציא כל מיני, נו, דברים לא טובים מהזה שלו, מהעשן וכל הדברים האלה. יאללה, חבר'ה, כן. כמה? בלי משחקים רק, בחייה דינק, 8,500, בלי משחקים. שלוש זה, זה ישר, עזוב, הם מפגרים, הם מפגרים, הם מפגרים. מי שמציע שלוש וזה, זה אנשים שאי אפשר לדבר איתם, לא רציניים בכלל. אתה מבין? שהם שמים לך שלוש, לא רציניים בכלל. זה, 24, קניתי ועוד שלוש, קיצור, 28, משהו כזה, 28. אם זה 28, אז אני מוכר אותו ב-50, מינימום. 5,500. להרוויח כמעט חצי, כאילו לקבל עוד
על האוטו. תבין כמה שהשקעת פלוס להרוויח על האוטו. לא להגזים, כי תראה, פה הגזמתי פי שתיים עשיתי והם לא, לא קונים. גם לא צריך להגזים כל כך. נראה לי צריך לצוות אותו, בגלל שלא צוותי את הרכב אז הם לא רוצים, תאמין? זה... זה תביא לי אדום. או, ככה, אדום, אדום. אדום, אדום. אדום, אדום. הלאה, צבא. אז זה רק, ההוא עשיתי לו רק פוליש. בגלל זה, נראה לי צריך להביא אותו לפה עוד פעם, שצבעו אותו. ככה אותו נראה יפה, תראה, צבע אדום, צבע כזה, צבע כזה, כל מיני צבעים יש. וואו, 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 וואו. תעצור, תעצור. הלאה, זה צה, שם, קדימה למחירה. קדימה למחירה. הלאה. 9, 10, 11, 12. 12, 22 אלף, תביא. זהו. מהבחינה פה של המכוניות, הכל סבבה. עכשיו צריך פשוט לשטוף אותם מלוכלכות. מלוכלכות, רצח, מכוניות. נשאר לי 18,000. התחלתי עם 61 נראה לי. התחלתי עם 61, נראה כמה, אני אסיים. מינוס 91,000 בזבזתי סך הכל. מינוס 91,000. תראה, זאת מלוכלכת רצח. אני יכול לשדרג, יש לי איזה שדרוג. רגע, חכה שנייה. יש לי איזה שדרוג. זה, יש לי... אפס. זה נראה לי צריך לעשות. ככה הוא ינקה יותר זריז או לא יודע מה. האוטו מלוכלך רצח. חכה שנייה, אני מתפנה לך. חכה שנייה, אני מתפנה לך. צריך גם איך קוראים לו? לשלם כל מיני חשבוניות עכשיו עוד מעט, על כל הרכבים בטח שקניתי. אקציון פתוח, אני לא צריך V8, תראה, מנוע V8. אוטו פצצה. רגע, חבר'ה, רגע, חכו שנייה. שתיים בצהריים עכשיו, רגע. חכו שנייה. אוטו מלוכלך, מה לעשות? כן? 55,000. 55,000. 33,000. 24. זה עוד סביר, זה עוד סביר. 40,000, מוריד לך 10,000, אחי, מוריד לך 10,000. 40,000. לא, הוא לא רוצה. טוב, חכה רגע. עד כמה? 35, 34, הנה עוד מישהי בא. רגע, עוד מישהי בא. להתחיל להתווכח איתם עכשיו, חכה שנייה. כמה איתך? פחות שמישהו בי פלוס מינוס 40,000 יגיד. זה בכלל 29, זה בכלל ישנה בעמידה. זה בכלל ישנה בעמידה. 8,500, 3,800. 5,000. נכון? 5,000. 3,800. כסרבק איתם. למה הם כאלה גמורים? למה הם כאלה פצועים? לא, זאת אין לי מה לדבר איתה. זאת אין לי מה לדבר איתה. לך ישר, לך, את הולכת מפה ישר, צ'יק צ'ק. היא מציעה קצת, תראה, היא מציעה 20,000-30,000 אם היא רוצה, 30,000. 30,000. מה? כמה השקעתי על האוטו? כמה מאמץ ניקיתי אותו, שדרגתי אותו, הסתכל, הכל מצוחצח, מצוחצח. איך הם לא מתביישים? איך הם לא מתביישים להביא כאלה סכומים של ילדים קטנים? איך הם לא מתביישים? אתה יודע כמה השקעתי על הרכב הזה? ניקיתי אותו, הסתכל כמה זמן נקה אותו. שמתי צבעתיות.
מה לא עשיתי לה אותו? והם רוצים סכומים כאלה. איי, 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 איי. הנה עוד אחת בא. רק בחיית, בלי כל מיני שטיות. יכול להיות שהסכום יותר מדי מוגזם, אני לא יודע. יכול להיות שהסכום יותר מדי מוגזם. תראה, קניתי אותו 24 ועוד כמעט 30 אלף. כמעט 30 אלף. הם מוצאים מ-7 אלף יותר, בסדר. 40 אלף. 40, 40, 40, 40. לפחות להרוויח עוד קצת, 40 אלף. נכון? ושאני לא נתקל, אתה מבין, אתה יכול לעשות פחות 0-1 וזהו, ואז אתה נדפק. 40 אלף, יאללה. סבבה לגמרי. כמה אתה? כמה אתה? כמה אתה? קניתי בכמעט 4 אלף. הוא מציע לי 3. אתה מבין? הוא מציע לי 3. אני אין לי מה לדבר איתו בכלל. תראה, האוטו אין כלום, לא דמג', לא שום דבר, קצת מלוכלך, דלק חסר, תגיד, אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? 5,000 מינימום. לא, זה 50. מינימום 5,000. לך מפה הביתה. לך הביתה, אתה הולך הביתה, כמה את? לא, אם אני רואה 3 ומשהו ישר אני... אין פה מה לדבר איתם. 4, או? זה כבר משהו אחר. זה כבר פלוס מינוס משהו אחר. 5. זה כבר פלוס מינוס משהו אחר. אתה מבין? היא כמעט קרובה, אני ארוויח מה? 100 דולר על האוטו? 100 דולר על האוטו אני ארוויח? לא, לא. מה איתך גברת? כן גברת? כן גברת? זה 20 אלף. 22 אלף. מה זה? היא קונה במחיר. היא קונה במחיר ש... 22, היא קונה ב... הנה, אתה רואה? זה שווה. הנה, זה שווה, תראה, 80 אלף לא. זה שווה, זה אנשים שמבינים ברכבים. באים פה כל מיני כאלה גמורים שמציעים לך פי 2, פי 3, פחות מהרכב, זה לא שווה. זה נראה לי עם הרכב הזה נהיה תקוע הרבה זמן. כי הם לא רצינים פה, תראה, הם באים עם סכומים כאלה... זה לא שווה, כי תראה, אני כבר כמעט בזבזתי על האוטו הזה 4 אלף. הוא מציע לי 4 אלף, 80, מה אני ארוויח על האוטו 80 אלף? כל העבודה שעשיתי, כל הצביעה שעשיתי, כל הדברים שעשיתי, זה לא הגיוני. מינימום 1,000 להרוויח עליו, מינימום 1,000 להרוויח, תן לי להרוויח מינימום 1,000. 1,000 תן לי מינימום להרוויח, 1,000. הנה, בבקשה, מה לא? האוטו זה יהיה הרבה זמן פה, אני אומר לך רציני. יש לי הרגשה שהרכב הזה יהיה פה עוד הרבה זמן זה. אולי צריך לצבע אותו, כי עשיתי לו רק פוליש בעיקרון. אבל תראה, אוטו נקי, פיקס, פיקס, פיקס. תעלו עוד קצת, תעלי עוד קצת, 5, 5, 5, 5. 5,000, 5,000, תעלי קצת, האוטו נקי, את מצוחצח, הכל טוב, מה בעיה, לא? היא לא רוצה, היא לא רוצה. היא לא רוצה. היא לא רוצה. 80,000, אולי אני אלך לזה, אולי לפה, פה זה פתוח, סגור, לא יודע. בוא נלך נביא עוד רכב. בינתיים עד שהם יחליטו מה מימו, אופה, לילה. טוב, איזה בסה, סתם בזבזתי 10 דולר. סתם מזבזתי 10 דולר. יש עוד חשבוניות? הנה, יש לך 62 אלף שקל כבר שדולר הרווחת. ויש לי עוד אוטו שם. זה שווה. לסגור וזה ניתן לסגור את כל שניית הדבר הזה. בוא נלך לפה, נקנה איזה רכב ב-80 אלף, ככה נעיף אותו. כמה? אוטו שבור, אוטו שבור, אל תדפוק למחירים, אל תדפוק למחירים, 54 אלף, לא, לא. אני צריך איזה רכב ככה פלוס מינוס ב-80 אלף בשביל להעיף אותו ב-80 אלף, להעיף אותו בקצת יותר, תמיד להעיף אותו ב-100 ו... צריך איזה אוטו ב-80 אלף בשביל להעיף אותו ב-100 ו... כי היום חייבים לסגור, או, מה קרה שם? מה זה, אנשים לא יודעים לנסוע או מה? תראה איזה משוגעים. אתה מבין? אתה מבין איזה משוגעים ולמה? אז בגלל זה אני לא נוסע על הכבישים, רק בגלל החמורים האלה, תסתכל מה הם עושים. רק בגלל החמורים האלה אני לא נוסע בכבישים. הנה, לשים ככה, זה היה זה. מה קרה? לא יודע, תאונה. תאונה, תאונה, תאונה. כמה, כמה? יש סלון מאור, עניינים, כמה? 49, נגיד 50, נגיד 60 אני אשקיע עליו, 60. ב-100 אלף אני יכול למכור? יכול להיות. 40 אלף, בואי תורידי לי קצת, בחייה דינק.
בואי תורידי לי קצת. ב-40,000. 9,000 ככה יבא, 9,000 ככה יפתי, 9,000 יפתי ככה כמו כלום, 9,000 יפתי ככה כמו כלום. וואו. זה מטורף, 9,000 יפתי ככה כמו כלום. לפה. נו. 9,000 יפתי ככה כמו כלום, 9. 9,000 העפתי ככה כמו כלום. 2,000 תביא, ב-2,000, לא להסתכל, ב-2,000, לא עזוב, לא, זה אותו זול, ב-40 אני צריך, משהו ב-40, משהו מ-40 למחור, למחור אותו ב-80, כמה? או תראו, 50% דמג', לא טוב, 5,000, לא, 5,000 לא צריך, 5,000 לא צריך, אולי זה? 100,000 צריך לעשות להם, זה בטוח. כמה? 12,000. 12,000, קח אותו ב-9. זה ב-9 תביא? 9. 9,000? 9,000. לא? לא. לא. אתה כמה? תראה, הוא פצוע, רצח, הוא 100% פצוע. לא, זה רכב 100% פצוע. עוד רכב אחד צריך. אין פה רכבים סבבה אפילו, תסתכל, אין פה רכבים סבבה. אין פה רכבים סבבה. 50. לא, הוא לא ייתן לי ב-40 אל מצב. נו, אני אקנה עוד רכב או לא? אני אקנה עוד רכב או לא? 54, טוב, אני נראה לי שהיום אני לא אקנה פה כלום עוד. זה אותו אחרון, אם לא אני טס לשם, אני נוסע לשם למחור אותו רכב ב-100,000. תראה, כל האוטו פצוע, כל האוטו פצוע. 32,000, לא, תראה, הוא שבור רצח, תראה, 64% דמג', 64%. אם היא תיתן לי ב-25, ב-22 עוד יאללה, 22,000, צריך להשקיע בו מלא, 22,000 אני אקח, 32 זה אין מצב, 10,000 שתוריד לי. לא, 23, 24, 24 אחרון. לא, לך הביתה, הולך הביתה. זה לא שווה, כי אלף כך אתה צריך להשקיע מלא כסף, הם לוקחים כמעט 800. אני משוגע, מה אני פרייר? או, תראי כמה, אבל הם גמורים, תסתכל, הם גמורים. כל אחד דופק פה מחיר לא מהעולם הזה, כמה? 8,500, נו? 3,700, אתה מבין? 3,700, כמה? 4, הם לא מוציאים יותר מ-4,000, הם לא מביאים יותר מ-4,000, הם פשוט לא מביאים יותר מ-4,000, 5. 4, 7, הם לא מציעים, לא מציעים יותר מזה. אין עם מי לדבר שם. אין עם מי לדבר, אתה רואה שהם גמורים. תיקון, $40. אוטו כמעט חדש. זה הולך לעוף ב-100,000 בטוח. זה הולך לעוף ב-100,000 ואני אומר לך 100%. זה הולך לעוף ב-100,000, 100%. את האוטו הזה אני מעיף ב-100,000, 100%. הלאה, לצאת. שדרג אותו. זה, ו... דריפט ספורטיבי, תעשה לו ספורטיבי, תעשה לו איזה חישוקים ככה, קטלני משהו כאלה, אבל 5,000 זה ים, תביא כאלה. הלאה, איזה אוטו, הנה אלדינק מפלצת. עכשיו לשטוף? לא לשטוף, לא, זה לצבוע.
נצבע אותו בצבע כזה, שחור, מה של המאפיונרים. ככה, כזה. או, או, או. זה קטלני. זה לא. זה אפשר לעשות. כמה צבעים פה? אני לא מבין. זה הצבע הקטלני. מה? שיהיה קצת צבעוני. זה מאף ב-100 אלף בדוק. אין על מה לדבר בכלל. אין על מה לדבר בכלל. מאה אלף בדוק. אני שם אותו ככה, אפילו שכולם יבואו וזה יגידו, וואו, איזה אוטו קטלני. נראה, זה, הוא גם מושך את העיניים, אתה מבין? צבע כזה, זה צבע כזה, משהו חזר. יאללה, נו, עד שאתם פה כבר כל האוטו יתלכלך. תראה, 30% זה לכלוך. כמה? נו, תגיד. 39... לא, עזב אותי כבר, דודה שלך. חבל שאי אפשר להגביל את האנשים. תראה, פה נגיד 44,000. 44,000. 44,000. עלה לי כל הרכב. אתה מבין? הוא נראה רציני, רצח, אתה מבין? 80,000. אני יוצא ממנו, יכול להיות. 80,000 יכול להיות שאני יוצא ממנו. אם אני מוכר את זה ב-80, זה יהיה בדיוק 100,000 להיום. וזהו. ואנחנו סוגרים את הבסטה להיום. 100,000 אנחנו צריכים להתארגן היום. 100,000 בטוח צריך להתארגן היום. התחלתי עם 61. שיהיה 100,000 כבר יהיה אפשר לקנות רכבים יותר משופרים, יותר טובים, יותר גדולים, יותר קטלניים. תראה, סלון מאור. צבע כזה מושך את העין. מה על אותו? אוטו קטלני. אוטו זריז, נוצע מלא. אוטו טוב, הייתי לוקח אותו, אולי הייתי משאיר אותו אפילו לעצמי. עם האוטו ההוא ששם עכשיו, זה כן, זה אכלתי אותה פיצוץ, אכלתי פיצוץ, כי אני לא מרוויח עליו שום דבר. הם לא מעלים מעל 4,000, לא מעלים מעל 4,000. תראה, הם באים מלא אנשים, אבל הם לא מעלים מעל 4,000. חכה שנייה אחרי, אני בא. בואו פה, תראו איזה אוטו הבאתי לכם, המפגרים, מה אתם באים לשם? הוא שוטף שנה. הוא שוטף את הרכב שנה, צריך לשדרג את הדבר הזה שישטוף יותר זריז נראה לי. כן. כמה? אל תשחק, אם אתה 300, תלך מפה ישר. אם 3 ו... תלך ישר. 3,700, אין, אין, אין. אי אפשר לדבר איתם, הם בעייתים, רצח. כמה גבירתי? 4,500, בוא נשים 4,500, זהו, עזוב. 4,500. 3,500, הם בכלל מפגרים. בכלל מפגרים, 4,500. למה אי אפשר להגיד להם ישר ללכת לעזאזל? למה לאנשים קשה, כאילו לשים טווח? אם בן אדם בא עם 3, שילך לעזאזל. לא רוצה. 4,500 אחרי, 4,500. 4,600, יאללה. לפחות לא יצאתי בהפסד, כי תראה, אתה רואה שהם גמורים, הם שמים 3,800, 3,700, אין מצב שאתה לוקח 8 על הרכב הזה בשום צורה שהיא. יאללה, קדימה, יש לי את זה עכשיו. מי בא לקנות? אני אלך פה לצל, אני אעמוד בצל בינתיים. או, הנה מישהו בא. הנה הלקוח הראשון. הלקוח הראשון שיכול להיות עכשיו יכניס לי 80,000. 48, נו, תסתכל, זה ליצן. תסתכל על איזה ליצן, תגיד, אתה ליצן או מה? אתה ליצן או מה? 70, אני 100,000 צריך היום. 100,000 אני צריך היום, לא משנה מה. לך מפה. יאללה, ביי, ביי, שבת שלום, לך, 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 לך. מחכים עוד, אני עומד בצל בינתיים. או, הנה לקוח המספר 2. 100,000 אני צריך היום. לא משנה מה, התהפך העולם. 100,000 מהאוטו הזה אני יוציא. והמקסימום שאפשר להוציא בשביל שיהיה לי שם למעלה, 100,000. יש לי עכשיו רואים ואחד, צריך 100,000. כן, גבירתי. 80,000, אל תשחקי לי אותה. זה אוטו פצצה, 51. עכשיו אני יכול למחור ב-51 ולהוציא את ה-100, אבל עדיין זה קצת, זה בקושי, אתה רואה? אני השקעתי עליו 44, היא רוצה 51, זה כלום. זה כלום. 60,000. 60,000, לוקחת?
60,000 לא, 101,000, הנה בבקשה, בדיוק 101,000 ללילה, ללילה. זהו, אני סוגר את המשרד, הולך לישון, יש לנו 101,000. התחלתי עם 61,000 ויש 101,000. צריך לשלם את כל החשבונות עכשיו. אם אני אשלם את החשבונות זה עכשיו ירד לי. בסדר, לפחות נשלם את החשבונות. כמה צריך לשלם קודם כל? 1,500, בסדר, יאללה, 999 שקל, בסדר. בסדר, 101 היה, 101 היה. 101 היה. עכשיו אני צריך להתארגן על עוד אוטו טוב, ואז לקחת מה 30 או 40 אלף, תמיד? עכשיו צריך במכוניות יותר טובות. זהו. נגמר המשחקים של 2,000, 3,000, 4,000. המינימום 50, 60 אלף. זה הטווח של המחירים של המכוניות עכשיו שצריך לקנות. זהו, נגמר המשחקים של הפוצימוציה. משחקים של הפוצימוציה, 19,000 הרווחת. בבקשה. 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 אז היה מינוס 61, עכשיו 19 ועוד לפני כן. קיצור היום, סגרתי סבבה. זהו בקיצור עד פה, את זה אני סוגר. אני נשאר פה היום בחדרון, ונתראה בהמשך. יאללה ביי.